חופשייה. קצת מבינה את זה? אבל אמרנו שיש עוצמה מסוימת, בסדר, לא חופש מוחלט, אבל... אז מה אכפת לך? רגע, את לא רוצה את המור... רגע, את מוכנה להסתפק ביחסי? או לא? אחרת, אם אני אגיד לעצמי שאין דבר כזה חופש... אני אמרתי שאין דבר כזה חופש? אין אפשרות. אני אמרתי שאין אפשרות? אמרתי שכל זמן שאת בן אדם מוגבל, אין אפשרות. אוקיי, אז כל עוד אני אדם מוגבל, אז... אין אפשרות בכל מקרה, אבוד לך, לא משנה מה תעשי, אבוד לך. אבל אני יכולה לחוות את זה? מה זה משנה? לא, בשביל מה להתאמץ? אני מתקשרת. את לא מבינה. אז לא לעשות? אני מסביר לך משהו. אם תלכי לרקוד ותחווי חופש, את תהיה יותר מדוקת מהחיים. למה? מסביר לך למה. כי את תרצי יותר את החופש, כמו היום. אם אף פעם לא רקדת, אז את אפילו לא יודעת שיש דבר כזה חופש. אבל הנה היום, את יודעת טוב מאוד שיש דבר כזה חופש ואין לך אותו. מצב הרבה יותר גרוע. היה אחד שהורים שלה אמרו לו, תתעודד בנינו. נכון, מכירים את זה? המצב יכול להיות הרבה יותר גרוע. אז הוא יתעודד. המצב נהיה הרבה יותר גרוע. זה בסיפורי פוגי, אתם לא מכירים את זה. בסיפור המקולת של חברת בהתחלה, הורים שלה אמרו לו, תתעודד בנינו, המצב יכול להיות יותר גרוע. הוא יתעודד בנינו, אתם לא מכירים. יש שם בסיפור עוד משפט יפה, שאמרו, הוא ראה מישהו עם קוץ. אז הוא הוציא לו את הקוץ, וסן נתן לו אחד אחר. אי אפשר להיות בלי קוץ, תציע שיהיה קוץ כלשהו. אני מסביר לך, אתם את הרצות יכול לפתוח שם, אפשר להעביר. אני מנסה להסביר את המהות של החופש, את המהות. אנחנו יכולים ללכת סחור סחור, את רוצה להיות חופשית, תתעלי יותר בעולם. אפשר לספר לך מלא סיפורים, תשתי אלכוהול, בסדר? אפשר מלא סיפורים לספר לך. בסוף, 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 תגיעי ללימיט. אני כבר מראש אומר לך מה הלימיט. מבינה? יש בסוף לימיט. בסוף, אם אני לא יכולה להיות גם פה וגם שם בו זמנית, אני לא חופשייה. זה הכל, לא משנה איך צועל את הגלגל. עם ריקוד, בלי ריקוד, עם זה, בלי זה, אני לא חופשייה. אני לא יכולה גם לרצות וגם לא לרצות. אני לא יכולה גם לעשות וגם לא לעשות. אני או שאני עושה, או שאני לא עושה. או שאני רוצה, או שאני לא רוצה. אין לי חופש לעשות גם וגם. זה הלימיט בסוף, זה הלימיט. עכשיו, יש לי פתרון איך לצאת מזה לגמרי. אם את יצאת מזה לגמרי, אז יצאת מזה לגמרי, אז את לא צריכה את הריקוד, יש לך הכל תמיד. מה הבנת? רגע, מה הבנת עד כאן? לא, את... לא, מה הבנת עד כאן? מה הבנת עד כאן? הבנתי שכל עוד אני בן אדם מוגבל, אני לא יכולה להשיג את החופש שאני מצאת. למה? כי אני לא יכולה להיות, אם אני רוצה להיות בכמה מקומות בו זמנית, אני לא יכולה לעשות את זה. אבל בסוף תרצי את זה, כי אם יהיה לך הכל, אבל כל פעם אתה מעלה את הרף. אני חושב שאני מנסה כאילו לטעום יותר מהחופש, שזה יהיה יותר מתוסכלת, כי אני אבין שזה אי אפשר. ולמה זה ככה? אני אסביר לך לדבר. את יודעת מי היית לפני שהיית? היית אלוהים. עכשיו בוא ניתן קודם כל את המשל. היה מלך, זרקו אותו לכלא. והוא אמר יום אחד, למישהו שם, למנהל כלא, אמר לו, אני מרגיש שאני לא חופשי. אמר לו, טוב, מה אתה רוצה? אתה רוצה שנעביר אותך לחדר אחר? אמר לו, אין בעיה, טוב, תעביר אותי לחדר אחר, שם נראה לי יותר טוב. העביר אותו לחדר אחר, אמר לו, אתה יודע, אני נחמד פה בחדר, נכון שיש מזגן, אבל, מבינה, המלך שנכנס לכלא, היה לו רע מאוד. אז אמרו לו, טוב, מה אתה רוצה? אנחנו מוכנים מה שאתה רוצה, ניתן לך. אז חוץ מלצאת מהכלא. אז אמרו, טוב, תנו לי מזגן, תנו לו מזגן בחדר. אמר, וואה, איזה חופש, איזה חופש שיש לי מזגן. אבל הוא הרגיש שמשהו חסר לו, כי הוא בכלל לא רוצה בכלא, הוא רוצה בחוץ לכלא. אז באו אליו, אמרו לו, טוב, מה אתה רוצה? אמר להם, אני רוצה שלוש ארוחות ביום. מה אתה רוצה? את זה, את זה, את זה. אבל לא משנה מה נתנו לו, הוא לא יכל לחוות חופש. עכשיו, ככל שנתנו לו יותר, הוא עוד יותר נכנס לדיכאון. עוד יותר, כי זה יותר קרב אותו למלך, אבל אתה לא מלך. ועוד יותר דיכאון. רק לפני שהיית, מי שאת, היית אלוהים. זה ההתחלה של הספר להיות אלוהים. היית אלוהים. עכשיו, מה שקרה, זה שאת מסיבה כזו או אחרת, הפסקת להיות אלוהים ונהיית בן אדם. כל מה שאת רוצה, זה להיות אלוהים. שלכן שום דבר לא יספק אותך. כי אני רוצה להיות מחוץ להכל בכלל. מה תיתן לי? כאילו, אלוהים אומר, מה תיתן לי? אני רוצה להיות אלוהים. מה תיתן לי? עוד ריקוד, פחות ריקוד. אני רוצה להיות הכל. נבינה? לכן, את מבינה אותי? לכן הפתרון המוצע זה להיות אלוהים. לחזור להיות מי שאת.
עכשיו איך אני יכולה לחזור להיות אלוהים? אם תביני שאת אלוהים, תחזרי להיות אלוהים. ואיך אני אבין שאני אלוהים? אבל יש תתחילי להתנהג כמו אלוהים. מה זה לא להתנהג כמו אלוהים? הכוונה, מה זה אלוהים? אלוהים לדוגמה, במושגים שלנו, אלוהים פירושו אין סוף. אלוהים פירושו מוחלט. אלוהים פירושו קיים תמיד. אלוהים פירושו לא תלוי בשום סיבה אחרת. בסדר? אם תתחילי להתנהג כמו אלוהים, מה הכוונה להתנהג כמו אלוהים? תתחילי לבדוק דברים באופן מוחלט. תתחילי לחשוב על דברים, ללכת איתם עד הסוף, באופן אינסופי. תתחילי לעשות דברים שאת חייבת לעשות אותם בצד עצמם. תתחילי להיות, להתנהג כמו אלוהים, אז תחזרי להיות אלוהים. אם את תמשיכי לחיות את החיים כרגיל, כמו בן אדם, אז תמשיכי להיות בן אדם, ותמשיכי לקטר שאת לא אלוהים. אבל אם תתחילי לחיות כמו אלוהים, להתנהג כמו אלוהים, מה זאת אומרת להתנהג כמו אלוהים? להתנהג כמו אלוהים זה לא פעולות. זה לא אומר, אל תאכלי ארוחת בוקר, זה לא להתנהג כמו אלוהים, זה להתנהג כמו בן אדם, שלא משהו, כן. מה הכוונה בתפיסה? הכוונה היא, תתחילי כל דבר לבדוק אותו עד הסוף. אלוהים פירושו, הדבר שקיים בלי להיות תלוי בשום דבר, זה הכוונה אלוהים. עכשיו, את צריכה להיות בטוחה בדברים שלך, שהם יהיו נכונים, בלי שהם יהיו תלויים בשום דבר. לדוגמה. את צריכה למצוא משהו שיהיה לך טוב בלי שהוא יהיה תלוי בשום דבר. את צריכה להיצמד לאמת המוחלטת. להתחיל לחשוב בפרספקטיבה כזאת. אם את נתפסת לקטנות, זה טוב לי, זה לא טוב לי, כל הדברים כאלה, את נשארת בן אדם. אם את אומרת, מעכשיו אני מתחילה לחשוב בפרספקטיבה כללית יותר. אז זה מכניס אותך לחוויה של אלוהים. את פתאום צפה החוצה, פתאום חוות החופש הכללי. ואז את לא צריכה את הריקוד, מבינה? את כל הזמן את מסוכנת עם המציאות. מה הבנת? תני סיפור. הבנת מה את מזכיר? הבנתי שצריך לצאת מהדברים הקטנים שאני חושבת שהם שיגרום לי להרגיש לחוות את החופש, ופשוט ללכת על כל הקופה. להשיג את זה בלי להיות תלויה במשהו מסוים. זה נקרא להיות אלוהים. לא בריקוד, לא באוכל, לא במשהו, אלא בראש, בתפיסה. איך עושים את זה? קודם כל, על ידי שרוצים את זה. כי אם אתה לא רוצה את זה, איך תעשה את זה? על ידי שאת מציבה לעצמך כמטרה. קודם כל, בהתכווננות שלך, במטרה שלך. עכשיו, אני רוצה להגיע למצב שזה עבור מתוכי. שאני לא תלויה, שגם אם... גם אם אני אשב בחדר קטן או בארמון או בחוף הים, סבור, בדיוק. כמו אלוהים, שאצלו זה שווה תמיד. לטוב ולרע, אותו דבר לטוב ולרע. כי אצל אלוהים זה לא טוב ולא רע. עכשיו, איך עושים? אז הסברתי על ידי... נו, מי רוצה להגיד לה איך נהיים אלוהים? נו, מה את יודעת מה שהסברנו לנו? חוויה, זה לחוות את החוויה, ו... רציתי לשגע אותה, להגיד לה... למה את חושבת שדיברתי אלייך? קודם כל אמרנו, בלי אמונה, נכון? אז את מאמינה שדיברתי אלייך, אולי לא דיברתי אלייך, אולי דיברתי אלייך. אבל היא האמינה שאני מצביע אליה. אולי לא רואה טוב, אולי הצבעתי אלייך. תקשיבי, אלוהים זה לא מישהו שמאמין למה שהגוף שלו רואה. אלוהים זה מישהו שאומר, באופן מוחלט, הוא הצביע אליי או לא הצביע אליי? הוא לא הצביע. סתם משה, תסביר. מי שהאמין, אמין. גם לא הצביע. כן, אז אפשר גם לענות בכל מקרה. הכוונה להיות אלוהים זה בעצם זה הסתכלות שהיא רחבה יותר. מה היא עושה ביום-יום? ביום-יום, מה היא צריכה, איזה תרגולות, איזה פעולות היא יכולה לעשות כדי להגיע לחוויה, להבנה שזה אחד? ביום-יום זה יצמד לאמת, לאמת המוחלטת. מה זה אומר? תני דוגמה, תלי דוגמה. לדוגמה, צריכה לשאול את עצמה בפעולות שהיא עושה במהלך כל יום, האם זה מה שמביא אותה, אם זה מה שהיא רוצה בכלל. או... תקשיבי, תלמדי. אלוהים הוא המהות של הכל, עכשיו נכון? בהגדרה. בסדר, איך התחלנו את השיחה? אני רוצה להביא את המציאות. למה אני רוצה להביא את המציאות? כי כתוב בספר. עכשיו, זה לבוש של אני רוצה שיהיה לי את חיים יותר קלים, וזה לבוש של
אני רוצה... חופש. לא, זה חופש היה גיבין, יהיה רבה נדלך. אני רוצה לעשות את מה שאני רוצה, וזה לבוש של אני רוצה לרקוד, וזה לבוש של אני רוצה תנועה ומוזיקה, וזה לבוש של אני רוצה חופש. זה נקרא לא להיות אלוהים. להתחיל להגיד אני רוצה להביא את המציאות, זה נקרא לשקר. זה נקרא לספר מה לסיפורים. להגיד אני רוצה לרקוד, זה גם נקרא לשקר. תגיד את האמת. אני רוצה לחוות חופש מבפנים תמיד. זאת האמת. תצעדי לאמת, תגידי לאמת. אז זה התרגול שלך לעשות? כן. להגיד לעצמו כל הזמן, אני רוצה לחוות את החופש? את צריכה להגיד לעצמך. את צריכה לפרק את כל התרגול של הרצוני. גם זה לא כל כך נכון. גם להגיד אני רוצה את החופש, זה נכון. אני רוצה שתמיד המציאות תהיה כרצוני. לדוגמה. למה את רוצה חופש? מה זה חופש? חופש פירושו שהכל כרצונך תמיד. אז אל תגיד אני רוצה חופש, תגיד אני רוצה שהכל יהיה כרצוני תמיד. תתמקדי בזה, במה שאת באמת רוצה. לא במה שאת כאילו רוצה. אם את קמה בבוקר, ואת לא אומרת את... ואת אומרת את האמת באופן חלקי. אני רוצה להוביל את המציאות, אני רוצה שיהיה לי חיים קלים. אז את נשארת כזה, לא פה ולא שם. את צריכה להצמד לאמת המוחלטת, מה באמת אני רוצה. אבל תזכרי, אם קופצת לך בראש מחשבה, נראה לי שאני לא רוקדת, זה מחשבה של שקר. כי לא רע לך בגלל שאת לא רוקדת, יכול להיות שאת רוקדת והרע לך. נראה לך מזה שהמציאות לא כרצונך, זה לא משנה אם זה רוקדת או לא רוקדת. את מבינה? מה הבנת? הבנתי שאם אני רוצה לחוות חופש... מוחלט. כי יחסית יכולה לרקוד פשוט. כן, חופש מוחלט. מעבר לאדם, כלומר. מעבר למוגבלות שלי כאדם, אני צריכה לחשוב, כמו אלוהים. כלומר... מה זה אומר כמו אלוהים? בצורה מוחלטת. להפגיש שהמציאות היא בעצם הרצון. המציאות היא לפי הרצון שלי. זה כבר בסוף הסיפור. אנחנו אמרנו שצריכה להיצמד לאמת המוחלטת. כשאני אומרת משפט, האם הוא נכון באופן מוחלט? לדוגמה, אני רע לי כי אני לא רוקדת. האם זה נכון באופן מוחלט? מה זאת אומרת? אם אני ארקוד, האם בטוח יהיה לי טוב? לא. מסקנה זה לא נכון באופן מוחלט. הבנת? דוגמה, אני רע לי כי אני לבד. אם אני ביחד, יהיה לי בטוח טוב? לא. מסקנה, המשפט הזה לא נכון. תגיד, אני רע לי מזה שאני מרגיש בודד. לדוגמה, זה יותר נכון מאשר עלי מזה שאני לבד. אתה יכול להיות ביחד בשביל אחר. אתה מבינה? כשאתה חושבת שאני צריכה לנבוא לא מדברים משתנים. לא מדברים משתנים. כן. כי אלוהים פירושו שאינו משתנה. אם אתה מראש אומר, אני מוכן להסתפק בלהיות עבד, אומרים לך תהיה עבד. אם אתה אומר, לא, בשום פנים אופן, אני רוצה מלך. מבינה? אז אתה...